אנחנו עומדים בחנוכה, שכל עניין של חנוכה זה עניין להוסיף באור, בקדושה, שלא ניפול בחושך, שלא לתת לחושך להתגבר עלינו, להיות חזק במצוות. אז רואים משהו שחנוכה אין עניין של משתה ושמחה. הלו וידו. למה? לחצו בממונם, פשטו ידיהם במינם של ישראל. פורים. מצווה להיות בשמחה ומצווה למשתה סעודת פורים. הלאה זה הלאה וידו. אבל יש עניין של שמחה בחנוכה גם כן. חנוכה זה עניין של שמחה. ומה זה שמחה? להיות פשוט עם אנשים אחרים ולשמוח. זה עניין של חנוכה. אז מאיפה בא המנהג הזה שצריכים להיות בשמחה ומשתה בחנוכה? עניין הוא ככה. הרמ"א אומר, וטוב לב משתה תמיד, זה קודם. והחושך מתגבר, צריכים יותר שמחה. החושך מתגבר, צריכים יותר שמחה. שאנשים עצובים צריכים לשמוח ולשמח אותם. זה עניין של שמחה. וזה לא מצווה להיות בשמחה. וזה לא מצווה להיות במשתה בחנוכה. אבל זה לא מעלה מזה. באותו עניין, הקופיס. הקופיס זה רק מנהג. אבל השמחה זה באין ערך לאשר הימים של סוכיס. ואפילו בסוכיס, אם נשמחת בחגיך שלושה פעמים, אך שמח. אבל זה לא מגיע להרשות המנהג של הקופיס. מעריב גם כן זה רשות. אבל זה מגיע יותר נעלה ממצווה. זה לא יכול להשפיל במצווה. אבל זה אותו דבר עם חנוכה. החושך מסגבר, אז זה לא רק שבע נרות ששייך לעולם. אנחנו צריכים ללכת למעלה מעולם. ובגלל זה מוסיפים אור כל יום, לא מסתפקים. החושך מתגבר יותר, ואומרים לחושך, אנחנו נביא יותר אור בעולם. וזה עניין שהשמחה של חנוכה. וזה טוב לעשות משתה ושמחה יום כמה פעמים בחנוכה, בוסר ויין. אבל זה לא מצווה, זה רשות. אותו טובה ממילה, שמילה קשור לחנוכה גם כן. שהיו מסייבנים, יהודים, שהם פעלו מיופי הגוף. קודם כל יהודים שייכים לרוחניס, לא לגוף. אנחנו יודעים שצריכים להיות בצניעות כל פעם. אבל הם היו משתבחים ביופי הגוף. והם חושבו שבפרשה, שהם לומדים ביחד,
ויואבי כי אישי מוי צריכים להיות ערומים. והם הראו את המצווה שלהם מילו. אז יוונים עשו גזירה מילו. אז מילה שייך לחנקה גם כן. ויודעים שמילה זה האות בין הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. שמישהו אומר אני נהנה מהרעילים, זה לגוי שנימול גם כן. בגלל אין לו עניין של מילה גוי. אבל מילה זה למעלה מדידו בגבולה. זה ביום השמיני. חנקה זה גם כן למעלה משבעה. זה שמיני. וצריכים לדעת שלא נותנים לחושך להתגבר עלינו. כלל הוא כלל. צריכים להאיר את החושך. לראות את הטוב בחושך. יסין האוי מתוך החושך. בגלל שהיה חושך אנחנו מתגברים באור. ומביאים על פסח בייסים בחוץ. ושמים על זה הצד השמאל. בצד הימין. אבל מוסיפים אור בעולם. זמים משמאל. זוזה מימין ו... מימין לכניסה. והנר המשמאל. צריכים להוסיף אור בשמאל. היה חסיד אחד... שהוא נכנס לאלתר רבי ואמר אני רוצה לפתור מהצד השמאל, אני לא רוצה לצד השמאל, אני לא יכול לחיות בצד השמאל. הרבי היה באמצע התפילה ואמר ואתו מחי יש כולם. הוא מחיה את השמאל גם כן. כל פעם ברחוב הוא היה משתגע. פתאום הוא ראה את האדמו"ר הקודם בראש, והוא אמר, האדמו"ר הזקן בראש, והוא תפס זה, הוא רקד. שצריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא מביא החושך, ואנחנו צריכים להוסיף באור. באור של קדושה. לא בשום אור אחרת. בעזרת השם, הידי הוספת אור. אנחנו לא מחכים, אנחנו לא מסתפקים ביום ראשון שיש נר אחד. או יום שני, אנחנו מוסיפים ומוסיפים. הקדוש ברוך הוא יעזור שנלך לבית המקדש השלישי. שבית המקדש ממנו יוצא לכל עולם כולו. ואנחנו נלך לקו על פני משיח צדקנו תקף מיד מהמשנה יחי עלינו ורעינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד יחי עלינו ורעינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד יחי עלינו ורעינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד